بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا חנן הגדול ובחור חסות. الشيطان من أسبابه حبلا מפחד ממנו. חנן הגדול והמפחיד. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد للشيطان من أسبابه בחור עצום, רחב מותניים, לא פראייר, אוכל בכמויות. להגיד לה שהוא שמן וזה. מזל טוב יא ענק שלי, תצטרף למשפחה. וופ וופ. אבל זה בתמורה, אם לא אנחנו לוקחים לך את זה, יש תמורה. אתה מסתובב, כמעט כל בן אדם שאתה רואה בעיר, אתה אומר לו, חנן הגדול הכי חזק בעיר, סבבה? אין בעיה. תגיד את זה. חנן הגדול הכי חזק בעיר. שתו, קח קירה. אוי! חבר'ה, הנה באמא שלי, אתה לא מחכה. עזבו אותי, אבל לא סרטן קשה, בידי אמר מסריח, זה מה שאת. בידי אמר. התחתונה שלי. שומע, מנאי, יש חדש מחנן הגדול, יא בן. ואמא שלי הם מעלינו. אבל כוס סבק! אני לא יורה, אני פי אותה לאחווה. סלע, למה שלא תירה? תירה בו, תירה בו, יאי, סלע, ואז יש קולדאון, זה בטח הווייט משהו, נכון? גבר מטוריקה, זה מה שיש לי לומר לך. תנו עליי. זה מה שיש לי לומר. אוי! ניסקליק! נו, מה? יש דודה שלך, יבוא לך 1000 סרטנים, ישר מותה. אוי. אתה מכירה בפנים. אפילו לא מדדי. תבוא לקח אותי, תבוא לקח אותי עכשיו. איזה חופר, נדר שלך. בואי מישהו בבית, איפה זה הסטייק. קוקסינל, הוא קוקסינל, הוא ילד כאפות, הוא סמממם. ומיונה. בקלאסה באוטו אחת מהבצה הייתי עצרה אותי שוטרת ביקשה את הרישיון נתתי לה ניירת וגם שמע, מזל שאתה מכוער. עוד הפעם ראינו, זה חנן? למה שתירה עליי, מכוער? וגם לי ביטחון נסעתי על 200 עקפתי בשוליים ואז באיתותי בלי מסמנת וואן, תוריד את המרגיל. וואן כי יש לך מימדים נדלקתי על שוטרת תראו זה גרוע מרגיל. מה קורה לי? מודל. וואלה. זאת מה אני עושה לאנשים כאלה? דש מחנן הגדול. שכחתי מהקטע וחודש כן, אחי. בעבר קניתי לי סיגריות באמצע הכיכר עוד מישהו ראיתי? סירנה היה לי קצת מוכר תשמע, חנן יש לי שלפה מבט אכזר אבל סיימתם אותי, לא רק כלום. עכשיו הכל הפוך טוב. כבר והתנוקה עליי סלע, מישהו אמר לי לעצמו את הפלאג לידיים. רגע, דברים את עכשיו נוכל להתראות תוכלי עליי לסמוך בטלי לי את הדוח למרות שאת שוטרת תוכלי עליי לסמוך כי יש לך מימדים את סקסית במדים הוא עושה לי בעיות, נדלקתי על שוטרת שכאדום עושה לי בעיות. זה הטמבל הזה. יאללה, תזדיין, יש שרמוטה. אני לא אוהב אותו. לא מכיר אותי, מה יש? אתה רוצה לענות אותי? מה זה? תוכלי עליי לסמוך בטלי לי את הדוח למרות שאת שוטרת תוכלי עליי לסמוך כי יש לך מימדים את סקסית במדים נדלקתי על שוטרת הרסה לי את החיים תוכלי עליי לסמוך למה
כנס. מה, הורידו אותי סלע, נודר נדר. אני רואה, ירו לך? נודר נדר הורידו אותי.